בשעות המוקדמות של ה-13 באוגוסט 1961, עובדי בניין ממזרח גרמניה מאוגפים על ידי חיילים ושוטרים החלו לפרק רחובות ולהרים מחסומים לרוחב העיר ברלין וסביבתה. לילה זה ציין את תחילתו של אחד מקווי ההפרדה הידועים ביותר לשמצה, חומת ברלין. העבודות על החומה המשיכו עד העשור הבא, בעוד היא חתכה שכונות, הפרידה משפחות ופיצלה לא רק את גרמניה, אלא את העולם. כדי להבין איך הגענו לנקודה הזו, אנחנו צריכים לחזור למלחמת העולם השנייה. אמריקה, בריטניה וצרפת איחדו כוחות עם ברית המועצות מול מדינות הציר. אחרי שהביסו את גרמניה הנאצית, כל אחת מהאומות המנצחות שלטה על חלק מהמדינה. החלוקה הייתה אמורה להיות זמנית, אבל בעלות הברית לשעבר מצאו את עצמן במחלוקת על החזון שלהן לאירופה של אחרי המלחמה. בעוד המעצמות המערביות קידמו כלכלות שוק ליברליות, ברית המועצות רצתה להקיף את עצמה באומות קומוניסטיות צייתניות, כולל גרמניה מוחלשת. כשהיחסים ביניהן הידרדרו, הרפובליקה הפדרלית של גרמניה נוצרה במערב, בעוד הסובייטים הקימו את הרפובליקה הדמוקרטית הגרמנית במזרח. מדינות הלוויין הסובייטיות הגבילו מסחר עם המערב ונסיעות אליו, כך נוצר גבול בלתי עביר. הוא היה ידוע כמסך הברזל. בבירת גרמניה לשעבר, ברלין, המצב היה מורכב במיוחד. למרות שהעיר הייתה לגמרי בתוך הטריטוריה המזרחית הגרמנית של ה-GDR, ההסכם של אחרי המלחמה העניק לבעלות הברית ניהול משותף. אז אמריקה, בריטניה וצרפת יצרו מובלע דמוקרטית ברבעים המערביים של ברלין. למרות שלמזרח גרמנים היה אסור לעזוב את המדינה, בברלין זה היה עניין פשוט של הליכה, או נסיעה ברכבת התחתית, חשמלית או אוטובוס לחלק המערבי, ואז המשך נסיעה למערב גרמניה ומעבר. הגבול הפתוח הזה היווה בעיה למנהיגות המזרח גרמנית. הם טענו שהם מייצגים את ההתנגדות הקומוניסטית להיטלר והציגו את מערב גרמניה כהמשך השלטון הנאצי. בעוד ארצות הברית ובעלות בריתה שפכו כסף לשיקום מערב גרמניה, ברית המועצות הוציאה משאבים מהמזרח כפיצויי מלחמה, מה שהפך את הכלכלה המתוכננת שלה לעוד פחות אטרקטיבית. החיים במזרח גרמניה התנהלו תחת עינה הפקוחה של השטאזי, המשטרה החשאית שהציטוטים והמודיעים שלה ניטרו את האזרחים לכל סימן של חוסר נאמנות. בעוד שבמזרח היו שירותי חינוך ורפואה בחינם, המערב התגאה במשכורות גבוהות יותר, יותר מוצרי צריכה וחופש אישי גדול יותר. עד 1961 בערך 3.5 מיליון איש, בערך 20% מאוכלוסיית מזרח גרמניה, עזבו, כולל הרבה בעלי מקצוע צעירים. כדי למנוע הפסדים נוספים, במזרח גרמניה החליטו לסגור את הגבול, וכך נכנסה לתמונה חומת ברלין. היא נפרסה לאורך 43 קילומטרים דרך ברלין, ועוד 112 קילומטרים דרך מזרח גרמניה. המחסום הראשוני היה מורכב מחוטי תיל וגדרות. כמה ברלינאים ברחו בקפיצה מעבר לגדר או יציאה מחלונות, אבל כשהחומה התרחבה זה הפך לקשה בהרבה. עד 1965 נוספו 106 קילומטרים של מחסום בגובה של 3.6 מטרים מבטון, עם צינור חלק למעלה כדי למנוע טיפוס. במשך השנים הבאות המחסום חוזק ברצועות חודים, כלבי שמירה ואפילו מוקשים, יחד עם 302 מגדלי שמירה ו20 בונקרים. גדר מקבילה מאחור יצרה שטח של 100 מטרים שנקרא רצועת המוות. שם נהרסו כל הבניינים והאדמה כוסתה בחול כדי לספק קו ראייה פנוי למאות השומרים שקיבלו הוראה לירות בכל מי שמנסה לחצות. עם זאת, כמעט 5,000 איש בסך הכל הצליחו לברוח ממזרח גרמניה בין 1961 ל-1989. כמה מהם היו דיפלומטים או אתלטים שערקו כששהו מחוץ למדינה, אבל אחרים היו אזרחים רגילים שחפרו מנהרות, שחו לרוחב תעלות, טסו בבלונים פורחים ואפילו התפרצו עם טנק גנוב דרך החומה. ועדיין הסיכונים היו גדולים. מעל 138 איש מתו בעודם מנסים לברוח. כמה נורו לעיני מערב גרמנים שלא יכלו לעזור להם. החומה עיצבה את כלכלת מזרח גרמניה בכך שמנעה מכוח העבודה שלה לעזוב, אבל היא החתימה את המוניטין שלה, והפכה לסמל של הדיכוי הקומוניסטי. כחלק מהפיוס עם המזרח, האמנה הבסיסית של 1972 הכירה פרגמטית במזרח גרמניה, בעוד מערב גרמניה שמרה על התקווה לאיחוד לבסוף. למרות ששלטון המזרח אפשר בהדרגה ביקורי משפחות, הוא ניסה להניע אנשים ממימוש הזכויות האלה בתהליך בירוקרטי מעייף ותעריפים גבוהים. עם זאת, הוא היה עמוס לעייפה בבקשות.
עד סוף שנות ה-80, הליברליזציה של משטרים אחרים בגוש המזרחי גרמה להפגנות מסיביות למעבר חופשי ולדרישה לדמוקרטיה. בערב ה-9 בנובמבר 1989, מזרח גרמניה ניסתה להפיג את המתח בכך שהפכה את אשרות המעבר לקלות יותר להשגה. אבל ההכרזה הביאה אלפי תושבי מזרח ברלין למעברי הגבול בחומה, וזה הכריח את השומרים המופתעים לפתוח את השערים מיידית. קהלים שמחים זרמו למערב ברלין, כשאנשים משני הצדדים רקדו על החומה, ואחרים החלו להרוס אותה עם כל כלי שהצליחו למצוא. למרות ששומרי הגבול ניסו לשמור תחילה על סדר, התבהר במהרה ששנות החלוקה הסתיימו. אחרי 4 עשורים, גרמניה הוחדה רשמית באוקטובר 1990, וברית המועצות נפלה במהרה לאחר מכן. היום, חלקים מהחומה עדיין עומדים כתזכורת לכך שכל מחסום שאנו מקימים כדי למנוע מאנשים חופש, אנחנו יכולים גם להרוס. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.